יצר הרע הוא טוב, אבל הוא לא מכוון. כשאנחנו ניתן לו כיוון, הכל יהיה בסדר. מה הכיוון שצריך לתת ליצר הרע? בואו נשאל שאלה, מה זה כיוון? מה זה כיוון פרונט? איפה עושים את זה? פה, באור יהודה יש כיווני פרונט. נעלה על הזה. איפה הכיוון? אז לי כל יום חמישי יש באור יהודה כיוון פרונט. בבית כנסת משכן שמעיה, מי שבא לפה עושים לו כיוון פרונט. מכוונים לו את הגולגולת ומביאים אותו, מכוונים אותו אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות. כל שבעת הנרות, ראיתם שבע הנרות יש לכם בראש? שני עיניים, שני נחיריים ביחד, ארבע, שני אוזניים שש, והפה שבע. כל חל כלפי מעלה. אל מול פני המנורה העליונה יאירו שבעת הנרות. הראש שלך תמיד יהיה מופנה, לשמוע מה השם אומר, להריח מה השם אומר. להסתבונן מה השם רוצה ממני, ואפילו לטעום את זה על הלשון שלך. טעמו וראו כי טוב השם. הראייה שלך תגיע לכדי טעימה, אתה בלשון תרגיש. אתם מכירים את זה? אתם מכירים את הדבר הזה שאתה שם משחת עיניים, סינטומיצין, ואתה מרגיש את הטעם שלה בפה מרוב שהיא חזקה, אז היא עוברת לך לפה. אתם מכירים את זה? ראית בעיניים, אתה תטעם את זה בלשון שלך גם. רבותיי, תדעו לכם, מי שהולך אחרי הקדוש ברוך הוא טועם את זה על הלשון שלו שזה אמת. ולהבדיל, מי שחי בתוך רחוב מכוער, מלוכלך, מתונף, באינטריגות, במלחמות, בנקמות, בקסח, איך אנשים היום אומרים, זה הכי יפה. אח שלי, שמע לאחיך, שכאלה נותנים מוסר לחברים שלהם בעבודה. אם לא תדרוס, תידרס. אם לא תטרוף, תתערף. הבנתם? אדם לאדם זאב, אח שלי. אל תהיה לאף לאף. רבותיי, זה מילים של יוונים. תכניסו את זה לראש שלכם, זה אנשים רעים וחטאים לשם מאוד. מי שחושב שהוא יפגע במישהו אחר, הוא ירוויח? צודק. צודק, אני איתך. חכו יק, אומרים העיראקים. חכי איתך בנושא, אני איתך אח שלי. אתה יודע לכמה זמן? לזמן מוגבל. תמתין ותראה איך הפצצה מגיעה. בבאם, לתוך הפנים. מי שחושב שיעשה מה בא לו נגד רצון השם, תזכרו. עוד צועצה ותופר, דברו דבר ולא יקום כי עמנואל. תזכרו, זה מה שהיוונים חשבו, ללכת נגדנו, והשם היה איתנו. מי ניצח? לא משנה אם אתם רבים, לא משנה אם אתם חזקים, זה לא משנה, עמנואל, נגמר הסרט. חז"ל אומרים, יש פסוק, אין עצה ואין חוכמה ואין תבונה נגד השם.